שלום לכולם, בהרצאה הזו אנחנו רוצים לנצל את החולשה של local file inclusion ואנחנו נרעיל את הלוג של אפאצ'י. זאת אומרת שיש לנו אתר אינטרנט שיש לו חולשה שנקראת local file inclusion. אז למעשה לא כל כך חולשה, זאת שיטת תכנות שהמתכנת ישתמש בה כדי שהאתר יהיה דינמי, ניתן להרחבה בצורה דינמית, שהוא מטעין קבצים לפי הקליקים פה בתפריט. לדוגמה, הקלקנו פה בתפריט על איזושהי אופציה, והוא הכניס לנו קובץ Include PHP. אז יש לנו אתר שטוען את הקבצים באופן דינמי, לפי הקליקים. למה זה דינמי נקרא? כי אנחנו ב-URL אומרים לו מה להתאים ברגע זה. זאת אומרת שזה ב-run time, בזמן ריצה אומרים לו מה להתאים, ולא מראש הכל מתוכנת. זה נקרא אתר דינמי, למה הוא דינמי? כי הוא בזמן ריצה ניתן לשנות בו את המידע, ניתן להרחיב לו את האופציות. מתכנתים של PHP אוהבים את זה, כי לכל אופציה בתפריט הם שמים קובץ נפרד ואומרים לתפריט תטעין את העמוד הזה, את העמוד ההוא, וזה הרבה יותר קל ככה לתכנת. אני אומר על כל אופציה איזה עמוד PHP להטעין, ויש לי בארדיסק של השרת עבור כל אופציה בתפריט עמוד PHP נפרד. דיברנו על זה בהרצאה הקודמת, ראינו איך זה עובד, עכשיו אנחנו רוצים לשדרג את היכולת שלנו ולהשתלט על השרת הזה בלי שום SSH. אין לנו אפשרות לעשות שום לוגין, אנחנו באים מהאינטרנט ורואים דבר כזה, שיש לו פה סימן שאלה, זה אומר פרמטר, שאומר לו איזה עמוד להטעין. אם אני רואה סימן שאלה פרמטר ואיזה עמוד להטעין, זה אומר שזה פייל אינקלוז'ן, זה אומר שזה טעינה בזמן ריצה ולא טעינה שמתוכנתת מראש. ואז אני אגיד לו, אתה יודע מה? במקום להטעין את העמוד המקורי, לי את העמוד מתוך rdisk כמו ETC פס WD, דף, קובץ עם כל היוזרים. למה זה לא עובד לנו? כנראה טעיתי פה במשהו. אה, אני אגיד לכם למה זה לא עובד לנו, כי שכחתי להעביר בסקיוריטי לרמת מדיום אני צריך להעביר לרמת מדיום ואז זה יעבוד לי. בבקשה, אתם רואים, במקום עמוד מקורי, הוא מטעין ETC פס WD. עכשיו שאלה, זה שאני יכול להטעין קבצים מתוך R-Dיסק של השרת, איך אני יכול לנצל את זה בשביל לפרוץ לשרת? אוקיי, אז אני מטעין דף אחר, אז אני שולף מידע סודי. השאלה היא אם אני יכול להשתלט עליו ולתת לו פקודות מרחוק. והתשובה היא כן, ראינו בהרצאה הקודמת ונראה גם בהרצאה הזו איך עושים את זה. הפעם נעשה את זה רק עם פורט 80 פתוח. ומה הטריק? אנחנו הולכים להכניס לתוך הלוג של אפאצ'י את הפקודה הזדונית. זאת אומרת, אנחנו הולכים להגיד לו תריץ לי קובץ. Page שווה ואת השם של הקובץ. אני רואה פה שאת הלוג של Apache, ברירת מחדל אני לא יכול לראות כי יש לי permission denied. בשביל שהטריק שלי יעבוד, בשביל שהחולשה תעבוד, אני צריך פה להגיד בשרת שהלוג של Apache מותר לגשת עליו דרך ווב, כרגע אסור לעשות את זה. אז אני נכנס ב-SSH לתוך השרת, כאילו הנה אני בתוך השרת כמנהל רשת, אני עובר לסודו מינוס s, להיות root. עכשיו אני מתפקד כמנהל רשת או כמתכנת של האתר, ותחשבו שהמתכנת של האתר נתן הרשאת read לקובץ הזה של access.log של אפאצ'י. זה הקובץ שבו שרת ווב מתעד את כל הפעילויות שלו, זאת אומרת, כל בקשה שאני עושה באתר ווב, כל פעם שאני עושה get למשהו או get לעמוד הזה, כל פעם שאני עושה איזושהי פקודה, הוא מתעד אותה בקובץ הזה. תסתכלו, הכל מתועד פה. אז קובץ הזה access.log מתעד את כל הבקשות של המשתמשים. עכשיו, אני רוצה לוודא שהנה יש פה read לכולם, כולם יכולים לעשות read על הקובץ. השאלה האם כולם יכולים לעשות גם read על התיקייה מעל, ותראו תיקייה מעל זה ld. עוד פעם, ld, אני רואה תיקייה עצמה שבה נמצא הקובץ. אין לי פה אישור כניסה אליה, רק רות ו-ADM יכולים להיכנס, אני אשתלט עליו תחת user www משהו, ואני לא אוכל להיכנס לתוך התיקייה כי אין לי אישור גישה לתיקייה. אז בואו נארגן לנו אישור אקזיקיוט על התיקייה. אקזיקיוט על התיקייה זה אומר למעשה לקרוא קבצים בתוך התיקייה, זה נשמע קצת לא הגיוני, אבל תדעו בלינוקס, אקזיקיוט לתיקייה זה אישור לקרוא את הקבצים בתוך תיקייה. אחרי שעשיתי לעצמי אקזיקיוט על התיקייה עצמה, ואחרי שברמת קובץ של access גם יש לי אישור של רעיד, אז הפקודה שלי תעבוד. זאת אומרת, אם המנהל רשת עשה את זה, אז האקר יכול לבקש לקרוא את העמוד, לקרוא את הקובץ לוג מבחוץ. בואו תראו, הנה זה עובד. אתם רואים? כל הקובץ לוג הזה נשפך לי על המסך. מצוין. אז פייל אינקלוז'ן כרגע שופך לי על המסך ומנסה להריץ את קובץ לוג של שרת ווב עצמו. מה נשאר לעשות? לשתול בתוך שרת ווב את הפקודות PHP הזדוניות שלי, שבתוך הווב הזה יהיו איזה שהן פקודות PHP זדוניות. האמת זה די פשוט כי הוא מתעד כל פנייה, אז אני יכול לקחת כל דבר, כל HTTP כזה, סתם לכתוב לו מה שאני רוצה, לכתוב לו HTTP ולהוסיף לו בסוף HTTP את הדבר הזה. והוא אמור להכניס את זה לתיעוד, רק מה, אני לא רוצה שהוא ידפוק לי את הרווחים, כי מה שיקרה שבזמן הבקשה הוא ידפוק לי את כל הרווחים, ולכן אני אתפוס אותו עם בורפ, אני רוצה לראות שהוא לא דופק אותי. אני תופס אותו בפרוקסי, פותח את הפרוקסי שלי. מה אני מפחד? שדפדופן יקודד את כל הרווחים עם תקן של קידוד URLים ויעשה לי אחוז 20 במקום רווח. ויהיה לי מכוער בתוך הלוג וזה לא יעבוד. אז אני עושה פה אינטרספט און, תחטוף לי את הבקשות.